שבע שנים. שבע שנים שלא עברו כאן אנשים חדשים. כולם פה כבר קרובי משפחה. איפה ההתחדשות? איפה הגיוון? איפה החיים? רד, רד לי מהכביש, שלא ידרסו אותך. מי ידרוס אותי? מי? הלוואי היו דורסים. אתה לא רואה? לא רואים את הכביש מרוב אנשים. טוב, צא, צא לי מהפריים וצא לעצמך מהסרט. לך למשרד, תשתה סודה. אף אחד כבר לא יבוא לפה. ותאמין לי, הכי טוב. שקט, בלי דרמות. כמו סרט. סרט אילם. סרט? אמרת סרט? זה מה שאני צריך פה. סרט! צביקי, יש לך את הטלפון של קוטי? קוטי, קוטי, הבן של דודי וטיקי. נו, נו. זה שעושה סרטים בהוליווד. אתה לא זוכר? הייתם אותה קבוצה, קבוצת חבצלת. אני חייב שיבוא להציל אותו. אז יש לך? לאשתי יש. רותי, טלפון. הלו? את הטלפון של קוטי? קוטי של שוקי או קוטי של צוקי? לא זה ולא זה. אז תגיד שצבוקי. רגע, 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 רגע. 5, 4, 6. תודה, שלום. רגע, רגע. הוסיפו 9. 9, 5, 4, 6. מי אתה מחפש? את קוטי. קוטי, החתיך, הוא היה חתיך. היום הוא עושה סרטים בהוליווד. אז רגע, אתה רושם? La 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 אתה לא מתבייש? מה קרה? לסגור את החדר אוכל שלנו בשישי? מה? בשישי, בשישי! תבוא מחר, תבוא מחרתיים, תבוא ביום שלישי. מה הוא אמר? בשלישי! גם בשלישי הוא רוצה לסגור אותנו? לסגור את חדר אוכל ביום של הקוסקוס והמרק ירקות? סליחה על האיחור, אני מקווה שלא חיכיתם יותר מדי. מה פתאום? חדרת הביתה. כולנו מאושרים. רק לביקור. איזה יופי, ככה כולם אומרים. בוא. יש לי כרטיס חזרה. בוא. לא, לא, לא. אל תחזור. תציל אותי, תציל את כולנו. איך אני יכול לעזור? אין פה אנשים. והסרט שלך יכול להביא אותם. אתה רוצה לעשות סרט. כן, בזכותך הקיבוץ יחזור לפרוח. צחוקי ילדים, משק נדנדות, קולות צלחות. מנות, חצי מנות. אנחנו שמענו. מה? הוא רוצה לבטל את חצאי המנות. אבל אני אוכלת רק חצי. ואם אני רוצה חצי ועוד חצי? כל הזמן שינויים. ועוד ביום שישי. חמודים, הם באו לארח לי חברה. יפה מצדם. נו, אז אתה מסכים? יש לך רעיונות, מה אתה יודע לעשות? שמע, זה ייקח קצת זמן. אתה מכיר את הקיבוץ, זה הבית שלך. אתה תעשה לנו סרט שכל הבנות והבנים ירצו לבוא לגור בו. יש תקציב? אם הסרט שלך יצליח, תקבל בית של כבוד בקיבוץ. מה זה? הוא מוכר לו את הבית שלנו.
אז איפה נגור? בשום פנים ואופן, לא, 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 בשום פנים. אני הולכת לכתוב בבני דורות ובקהילה נט. תכתבי גם בוואטסאפ, תקשיבי, תכתבי בנשות דורות, חבר'ה צעירים, גם בקבוצה של הטרמפים, תכתבי את זה. כן, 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 תכתבי, שעוריה, מנהל משייך נכסים, מזעזע. כתבתי, שלחתי, אני כל כך אוהבת את הוואטסאפ, שולחים הודעה, כולם יודעים. אבל לפני שהיה הוואטסאפ, אני רוצה לספר לכם, הייתי עם החברה שלי, טיקי, סיפרתי לה סוד, באוהל, מתחת לשמיכה, רק שתינו. בתוך 3 דקות, כל הקיבוץ ידע. איזה שמחה. מהר, מהר, לפני שהם גומרים אותי פה. כן, דבר אליי. בואי נפציץ. עם מה אתה רוצה להתחיל? שיהיה מצחיק. מצחיק וקליל. וגם קצת טעים. מצחיק וקליל, וטעים ואחים. כן, שיחשבו שאנחנו קיבוץ בלתי רגיל. כמו תמיד, שבא עם אותה חולצה מאתמול. הכל בסדר, כולנו מקומות. לחייך ולא לנשום. 3-4 ובתיאבון. או, שלום. שלום, שלום. ונתראה בחלום. שמעתי אתכם. מה יש לנו בארוחת הגורמה? או, טוב ששאלת, אוכל מושקע. מושקע בריבוע. מנה ראשונה, מרק השבוע. מה יש במרק השבוע, אמא? ילד שלי, כשתגדל, תשאל, בינתיים תאכל. או במילים אחרות, למה לזרוק בחסל? לא חבל. מנה שנייה, גזר חי משובט צימוקיות. ולמנה העיקרית, מבחר אפשרויות. לא תאמינו, הכינו שוקיות. שניצל מצרי וגולש עם בצקניות. ולקינוח, שלווה עם 2 סוגי שמנת ולפתן פירות. דלישס. אוף, אני לא אוהב כאן כלום. בשבילך יש יטריות, עם סוכר ו... לא חשוב. אז מה מותר לנו? רסק עגבניות? טוב, הס. אני לא רוצה כאן כלום. אתה רוצה? ייקח לך משהו, נו. אני רוצה את השניצל. זה שניצל, אתה לא רואה? איך רואה? זה נראה כמו גרב ממולא. הס? הס והס, אבל הכינו פה בכלל אוף מחובס. אמרתי הס ואין המיד. ותראו לי את הצלחות אחד-אחד. מנה או חצי מנה? מנה, חצי מנה וקצת. אין קצת. או מנה או חצי מנה. מנה ומנה. טוב. רגע, רגע. תפסנו. עלינו בחכתה. רק שלא יכתבו עלינו בדפי דורות או בדפי מידע. כולם לחייך, יהיה בסדר. והילד, מה הוא לקח? כלום, מה אני אקח כאן? ובכיסים, יש שם נשיקה? מה נשיקה? מה? אתם יכולים ללכת. להתיישב! ליל חניה. טוב, עכשיו לאכול ולהסתכל לצדדים. אמא, אני רעב. אני לא אמרתי לך, למה לא לקחת שום דבר? הכל היה נראה כמו גרביים מהמחסן. טוב, לך תביא לו משהו מהמקרר. מה אתה רוצה שאבא יביא לך? מעדן. נו, שמעת אותו? לך תביא לו. אבל מה אם אני אסגר שם? מה אם אני אנהל ואף אחד לא ימצא אותי? שאני אבוא איתך? לא, את לא הולכת לשום מקום. אבא, מה זאת המוזיקה הזאת? זה נשמע לי מהפאב של הקיבוץ, הבור. בור? הדיסקו של פעם, אני יכול ללכת לשם רגע?
מה פתאום אתה יכול ללכת? ריקוד אחד ואני חוזר. אבא, פעם לא ראיתי אותך רוקד. אבל אמא שלך ראתה. שולם עליכם, הכל בסדר? למה אתה כאן? עשינו משהו? מה כבר אומרים עלינו? זה קשור לבגדים? זה קשור לילד? זה קשור לטרן של המי שלישי ששנאתי ואף פעם לא אכלתי? זה קשור אליי, פשוט הרגע התעוררתי. אני עושה כאילו אני כבר הרבה זמן פה. אתם יכולים לעזור לי? התורן שלנו לולקה הגיע מזמן לתורנות שלו והוא הכי טוב בעולם! מה אתם עושים? עכשיו כולם יודעים, תחביאו אותי! שבו מיד, מה אתם עושים לנו? מזל טוב! מהר תלך להביא מטאטא ויהי. לא אתה, אבא שלך. חשוב שינקה היטב. שלא יישארו זכוכיות. שביורו לא ידרוך. אחרת הוא יתלונן. ויתלונן. עד עצם היום הזה. תגידי, למה בכלל הבאת לכאן את הילדה והילד? איפה היו הזמנים שילדים לא היו מורשים להיכנס לחדר האכילה? תראה, בגללך הם עוד ירצו להחזיר אותנו ללינה המשותפת. איף, לא היה מזיק אם היינו חוזרים עכשיו ללינה משותפת. מה זה בכלל לינה משותפת? לא יודעת, נשמע משהו מטלוויזיה או מאיזה סרט. מי זאת המשפחה הזאת? כבר לא יודעים לנקות? בדיוק. ואל תשאלי. עכשיו גם המנקה שלי החליטה לעזור. שוב? תפני לעדי, יש אצלה את המנקה הכי הכי באזור. הוא עושה גם חלונות? עושה, גם עושה, ואין לה שום תלונות. טלוויזיה. הכל התחיל בגלל הטלוויזיה. שישארתם. אני לא אומר שמות, יותר טוב, שנתתם להכניס הביתה לפני כולם. מאז הקיבוץ התחיל כל אחד לנפשו. מאז לא באים לסרטים שהקרינו בחדר אוכל. ועכשיו אתה חושב, שים תביא את קוטי, אז מישהו יבוא בכלל? לאן יבואו? אין חדר אוכל בשישי. אין, כל דבר הם לוקחים, משנים ועושים. איפה היינו? מה דעתך על הסרט בחדר אוכל? ממש לא. מי יבוא אלינו ככה? זה לא סוחף, זה לא תופס אותך בגרון. אני מחפש איזה הרפתקה. הרפתקה, משהו מפחיד, משהו שיעשה לך צמרמורת. כן, היום אנשים כבר לא מחפשים חדר אוכל שכל אחד אוכל את השני. שלא תיגע לנו בחדר אוכל. אז מה הם כן מחפשים? חולמים על ילדים, רצים בדשא, עושים הרפתקאות, בלי דאגות, בלי פחד. אתה יודע מה? יש לי רעיון. בואו נביא להם דווקא פחד. מה? פחד? כן, פחד. משהו שאפשר להוריד ממנו את העיניים, משהו שיבלבל להם את ההיגיון, משהו שהם בסוף יבינו שכאן אצלנו זה גן עדן שיגעון. איך? גן עדן ואצלי גיהנום. גיהנום. זה רעיון. אם את לא בא עכשיו, כמה קורה את השפט? שיקי, תשאר בחלוף, תמשיכו, אני שומר.
גילי ויולי, תפתחו תצפית. כאן תצפית, השטח נקי. שירלה ודרון, אתם תחזיקו את השקית, אני אתאפס ואזרוק מלמעלה. נו, אבל איפה מיכל? אני כאן שומרת שאף אחד לא בא. אנחנו כאן בשבילכם, חברים. הרכב תאכל לנו הכל. מה? נראה לי ראיתי משהו זז. כמו מה? כמו משהו לבן כזה. בואו נברח. לבן כמו גת גבינה? באו לגנוב לנו את כל פירות הנכסים. אני, שעבדתי את האדמה, לכלכתי את כפיי. מה הם חושבים שפה זאת המרכולית? רק שלא ראו אותנו. וואי, כמה צעקנו. יצאנו מה זה שפנים. וגם בלי שסק. הוא כזה טעים. וכתום. תגידו, אתם מכירים אותי מהיום? תביא. היי, רגע, למה נשאר לי עוד אחד? זה השתק של מיכלי. מתי ראיתם אותה בפעם האחרונה? אתה דיברת איתה. היא אמרה שהיא שומעת משהו. כן, היא אמרה משהו על עוגת גבינה. אולי אישה של השסק חטפה אותה והכינה ממנה קינוח. טוב, אין ברירה, חייבים להתפצל. שירי, גילי וצור, אתם תלכו לצרכניה. ירון, דורון ויולי, אתם תלכו לסם. וניפגש כולנו במחסן בגדים. בגדים בתעלו, נכון? עכשיו אני אלמד אתכם חשבון. אה,
מה יש לכם ילדים? אתם נראים כאילו ראיתם רוחות רפאים. די, אל תפחיד אותם. הם עוד שהם משתינים במכנסיים. מיכלי, אחותי, היא נעלמה. בדקתם? בגיהנום? גיהנום? נשמע מדליק. שואל תחשוב על זה, רון. מספרים שיש ילדים שנכנסו לשם ולא יצאו. שלא תחשוב על זה, רון. אנו חייבים לצאת, מיכלי. ולפעמים נכנס לשם גם העבד. עבד? מה הוא עושה? עבודות קשות, שאף אחד אחר לא מוכן לעשות. תיזהרו. תחשוב על זה, רון. בשביל מיכלי, אנחנו נלך עד הגיהנום. זאת אתה איג'אן, לא היית רוצה שנבוא להציל אותך? כולם נשים יד על הכתף וללכת צעד עם אותני. יש ילדים שנכנסו לשם ולא יצאו. לישון, קדימה, אחריי. מי זאת? אני שומרת הלילה שלכם, ושלא תעיזו לעשות לי קונצים. אטפל בכם אחד-אחד. מה זה שומרת לילה? הילדים האלה, בכלל מהקיבוץ. הם נראים מפעם. היא גם נראית. חברים, תסתכלו על הבגדים שלכם. מה איתם? הם אחרים. הם נראים מפעם. איזה יום זר. אז אולי אנחנו בזמן של פעם? סליחה, גברת שומרת, באיזה שנה אנחנו? אס! ובלי בדיחות. אמא שלי סיפרה לי כשהייתה להם שומרת לילה, הם היו בורחים לה כל הזמן מהמיטות. אז גם אנחנו יכולים. כן. כן. מוכנים? תברחו! אימאלה! מה זאת, מיכלי? מה את עושה כאן? יש כאן איזה שומרת לילה שרוצה לקחת אותי לישון. גם אותנו. איפה היית? חיפשתי אותך בכל המשק. איפה אתם הייתם? חיפשתי איך בכל מקום. למה הלכת אבל? נו, שירלי, את בכלל לא מבינה. מה לא מבינה? אני? לעבור ככה, להדרך של עוגת גבינה? צודקת. תראי, מיכלי, נחתכת ביד. זה בטח מהשסק. ניקח אותך למרפאה. לא! למה? כי אני מפחד ממרי. מי שמתנהג שם יפה מקבל מתנה. נכון, ממתנה את מתכוונת לעוגת גבינה. היא באה! מו, אתה לא תמרח אותנו כמו גבינה! או תקלף אותנו כמו בצל! אתה תגן אותנו כמו שניצל! פעם דברים היו נראים אחרת! תראה איך הם מתגעגעים לפעם, כמו בסרטים שלך. פעם. אהבת? כל המעבר הזמן והזה, אה? טכניקה מיוחדת. נכון שזה יפה, אה? זה יפה, זה. אתה חושב שמישהו יבוא לכאן עם סרט כזה? פחד אלוהים, אני לא ישן כל הלילה. אבל זה מה שרצית. זה מה שרציתי. רציתי קצת דמעות, קצת רגש, קצת צחוק. לא הכל אימה. גם ככה אנחנו בפוסט טראומה. אבל זה להיט. יש לך להיט ביד. לא, זה לא יעבוד. עוד שנייה הם מחסלים אותי. אני צריך משהו אחר. תראה, אנחנו היום מאוד מחזקים את ערכי המשפחה. גם כולנו כאן קרובי משפחה, איכשהו. יש לך אולי משהו משפחתי להציע? מה? כמו סברים מרנן או קרובים קרובים? אולי שכנים שכנים. או, מושלם. סיפור אהבה קורע לב בין שתי משפחות יריבות. למה יריבות? שיהיה משהו על שכנות טובה. הרי אצלנו, כאן בקהילה, כולם אוהבים את כולם.
פלה. מה? פלה. תעזוב את הטלפון ובוא לאכול. מה? תעזוב את הטלפון ותקרא לאחותך. נו מה? יום שישי היום. ו? וכולנו אוכלים ביחד. איפה רותם? בטח אצל נגב. שמעת אמרה? רותם אצל נגב. כמו בתחזית. בדיוק. אני ומירי ילדנו אותם ביחד בסורוקה. מהרגע הראשון אמרנו, הם עוד יהיו זוג. איזה רגע ראשון? בכלל לא היית בלידה. בסוף הגעתי. גם כן אבא. גם אבא של נגב לא היה. והוא האידיאל שלך? חשבתי אותו בארון חברים. בטח שחברים, אנחנו השכנים הכי טובים שבעולם. משה, אתה יכול בבקשה להוריד את העיתון? אנחנו רוצים להתחיל לאכול. איפה רותם? אמרתי, רותם אצל נגב. מה זה? אצלם לא אוכלים ארוחת שישי? למה הם מחזיקים אותה ככה ולא משחררים? זה חדש לך? מה הם כן משחררים? משה, בוא לא ניכנס לזה. למה סבא מתכוון? אני עוד זוכר שסבא שלהם גנב את הציור של שרגא וייל. משה, בוא לא ניכנס לזה. הוא גם מזמן כבר לא איתנו, הסבא שלהם. לא רק גנב את הציור, הוא גם צייר עליו. ציור לא שלו. אתם תופסים את זה? דופקים בדלת. כן! סלית מתוקה, מה נשמע? אמא שואלת אם יש לכם שום. דווקא יש, נשאר מהשי לחג. את יכולה בבקשה להגיד לאמא שתחזיר לנו את רותם, אנחנו אוכלים? היא ונגב יצאו לטיול עם בלורה. אני לא מאמינה. דווקא עכשיו הוא לוקח אותה ואת בלורה לטיול. איזה חינוך יש אצלכם בבית? אמא, מה את רוצה למנה? תעזבי אותה. סליחה, מתוקה. שבת שלום. תודה רבה. מה אמרת על החינוך שלנו? אני אמרתי משהו? מירי, היא לא אמרה שום דבר, פשוט רותם לא חזרה מהבן שלכם. אולי שנדבר על מה שרותם מלמדת את הבן שלנו. מה היא כבר מלמדת אותו? מה שאני גם בקבר עוד לא ידע לעשות. אני כבר מהתמונה ידעתי. איזה תמונה, אמא? למה היא מתכוונת, אבא? התמונה מחוברת הקליטה. כבר אז הייתי טוב מאוד מזה משפחת אור. שנדבר איך משפחת רות נראתה בתמונה? ואיך את היית שם? כמו איזה... מין פולש? איך קראת לבת שלי? איך קראת לאשתי? ככה אתה מעז. אתה שפלשת בעצמך לקומותיים? זה היה מזמן. כבר אז ידעתי שאתה תחמן. איך שאת מגזימה. פלא שלא התקבלת לחוג הדרמטי. לא הצטרפתי. אולי אתה כבר סיני לי. אני הייתי הכוכבת הראשית. אלה היו ימים. איזו מילה, איזו מילה. רק הצטרפת לחוג והוא נסגר. פולש סדרתי. אתה והבן שלך. מה אני אשם? איפה הייתם בסבב האחרון? בית גניה. בדיוק. וברשימות הייתם? אני לא. אפלה ופלה, אבל בחדר האוכל של דגניה דווקא ממש הייתם. אהרון, לילד יש פחדים. בלשתם לדגניה. כבר אז בקומותיים ידעתי שממך צריך להיזהר. ארגנתי לכם חיים טובים ופינוקים בדגניה. ואותנו נטשתם לטילים. טיל אחד לא נפל פה. נפל עליי בכביש, כמעט ופגע בי. חבל שרק כמעט. זאת הייתה יכולה להיות יופי של הלוויה, יופי של הלוויה. לא חטפה התקף לב מרוב הזקות. אז מתי נשאי ככה משוגעת? משוגעת אמרת? רוצה שנדבר על נדיר? עד לנדיר, קווי מחוץ לתחום. אתה התחלת. נדיר שמשאיר את כל השאריות שלו על הדשא. זאת התנהגות? אני בקולקטיב עם הקאקי שלכם. משאיר ולא אוסף אחריו. זה כלב, איך לאסוף? בדיוק. על ראש הגנב, אין הכובע. מי שמדבר על גנבים, בעלך גנב את הציור של שרגא. משפחה שלך פולשת. משפחה שלך בואשת. בואשת, מקשקשת. מטורללת. מטורללת. סבא? סבתא? שלום, מתוקים שלנו. חזרתם מטיול ומתשעות הכי...
הקיבוץ היפה שלנו? איך היה לכם? שלום, לולה מתוקונת קושקושונת. איזה יפים אתם יחד. אנחנו מאוד שמחים שבאתם. אפילו אמרנו שנאכל ארוחת יום שישי ביחד. נכון, שכנים טובים אוכלים ארוחת שישי יחד. ואחר כך סבתא חסיה וסבא משה ישירו לנו שירים של פעם. אני בדיוק הולכת להביא את התבשיל שהכנתי. נשאר לי רק להוסיף שום. אז על מה דיברתם? מבחוץ היה נשמע שיש צעקות. צעקות? אצלנו? זה סלע וסלית, הם צעקו על המסכים שלהם. זה הדור של היום. הדור שלנו רוצה תשובות. לא ייתכן שמאז 1996 לא נבנה פה בקיבוץ מגרש טניס חדש. במי אני צריך לחפות? סליחה, קוטי, אני צריך לעצור שם את כל המהומה. אבל עוד רגע הפאנץ'. אם אני לא אעצור אותם, הם ישברו את הדלת. ומה עם העיתון שלי? יום כן, יום לא, יום למה לא? הדור של היום עושים שמח בלילות ובבקרים שוכחים לקום. הם לא רוצים לעבוד בכלל. יש פה יותר מדי תפקידים, אולי נצמצם קצת? אולי גם אותך נצמצם. כמה זמן אתה מנהל קהילה פה שהם כל כך אוהבים אותך? רק כמה ימים, אבל מבחינתם אני אשם בהכל. זה לא שיטה לא לענות. מה דעתך על הסרט? מה דעתי חשובה כבר? אהבת אותו או לא? עזור, אל תתרגל אליי. מה זאת אומרת? אתה עוד תראה מה זה איכות סטטוסים. תסתכלו את מי הוא קיבל הקיבוץ. איך אתה מעיז לקבל הקיבוץ? מישהו שלא הצבענו לו. סליחה, אני יוצא אליהם, אני תכף עוזר. שלום. אתה קוטי? נעים מאוד. מנהל את הקהילה החדשה. אבל איפה... מנהל הקודם? פוטר. הוא מוסר תודה רבה. אני החדשה. אז איפה היינו? אבל רק הרגע הוא יצא. כן, באמת בא משם יותר מדי רעש. סליחה רגע, אני יוצאת אליהם. אני כבר חוזרת, נראה לי. שלום, אתה קוטי? כן. נעים מאוד, מנהל הקהילה החדש יותר. אבל... המנהלת הקודמת, פוטרה, היא מוסרת תודה רבה. אני החלפתי אותה, אז איפה היינו? הכנתי הצעה לסרט. חדר אוכל, הרפתקות, ילדים, ריב משפחות. רגע, רגע, יש שם רעש. לא, לא, אל תצא. חייב להשתגור. לא. אני חייב, שנייה, אני כבר בא. שלום, אתה קוטי? כן, כן, כן. אני המנהלת הקהילה החדשה יותר, ואהב מאוד. המנהל הקודם? פוטר. הוא מוסר תודה רבה. אני החדשה. אז איפה היינו? יפה מאוד. אז איפה באמת היינו? אני כבר לא יודע. אני גם לא זוכר על מה הסרט. תשמע. שמעתי את כל מה שהצעת, זה לא זה ולא זה. היום אנשים רוצים לשמוח, רוצים לרקוד, רוצים לשיר. אבל... שמעת אותי? אין אבל. שירים וריקודים, קצת קצב, קצת מוזיקה. יאללה, קדימה! ילדים, בואו לכאן. תסתכלו. ה-
קלמה מריה, נוכל לעשות את זה כל יום? לא נהניתי כל כך מאז ששמנו דבק על מברשות השיניים של קבוצת ניצנים. אני לא מבינה. איך ילדים נחמדים כמוכם עושים דברים כאלה? זה קל, ללמד אותך. אבל למה לעשות את זה? איך נשיג ממנהלת הקהילה שלנו תשומת לב אם לא ככה? הבנתי. נצטרך לחשוב על זה. טוב, בואו שבו. מה אנחנו הולכים לעשות? נחשוב על שיר לכבוד הוותיקים. מה, לא אמרו לך? מה? יש מחלוקת על מה לשיר. אולי נוכל לעזור? אילו שירים אתם מכירים? אנחנו בכלל לא מכירים שירים. בכלל? ואנחנו גם בכלל לא יודעים לשיר. באמת? אז בואו לא נאבד זמן. אתם מיד צריכים ללמוד. אבל איך? נתחיל בשיעור הראשון, מקום מצוין להתחיל. כשקוראים מתחילים מ-א' ב', כששרים מתחילים מ-דורמי, דורמי, דורמי. שלושה תווים ראשונים וטובים, דורמי, דורמי, דורמי פה סול לה סי. בואו, אנחנו ננסה לעשות את זה פשוט יותר. תקשיבו. דו, דורות, קיבוץ קסום, רא, הוא ריח של השום. מי שכאן בזמן מוכן, פא, מופע בבית תרבות. סול, סוכר וקינמון, לה, לשים על יטריות. סי, שמחה בשבוע. קסום, רה, הוא ריח של השום. מי שכאן בזמן מוכן, פא, מופע בבית תרבות. סול, סוכר וקינמון, לה, לשים על יטריות. סי, שמחה בשבוע. בלה. אפשר להרכיב מיליון מנגינות שונות ומשונות. אבל איך? אם נערבב אותם. סול דו לה פה מי דו רות. עכשיו אתם. סול דו לחבר את הכל ביחד. אחת, שתיים, שלוש, ו... סול דו לה פה מי דו רות. סול דו לה מי דו לדו. אבל זה לא אומר כלום. כי עוד אין לנו מילים. אבל מילים אני יכולה להמציא. תנו לי רגע. ילדים גדולים קטנים חוגגים יחדיו שמונים. ילדים גדולים קטנים חוגגים יחדיו שמונים. מההתחלה.
אז בשביל מה את מנהלת הקהילה? אני לא יודעת! אז בשביל מה את מנהלת הקהילה? אני באמת לא יודעת! אני לא יודעת מה הם רוצים ממני! זה רוצה ככה וזאת רוצה ככה. היא אומרת לפה והוא אומר לשם. ועכשיו אני צריכה להחליט גם איזה סרט לעשות! איפה המעזרת שלך? מתחבד במשרד ועושה לנו זומים. מה זה? הפסקנו להכיר ככה. דור אחד לא מכיר דור שני. חבר חדש, לא מכיר חבר ישן. תפתחי את הדלת! לא נעזוב עד שיהיה שינוי. רוצים שינוי! רוצים שינוי! אל תיתן להם, בבקשה, אל תיתן להם. רוצים שינוי! אני מפחדת. רוצים שינוי! מי זה? את מכירה אותו? יש לנו מנהל? מה, אין לנו מנהלת? מי אתה? ומה עשת למנהלת שלנו? אני בסך הכל עושה סרטים. סרטים? על מי? עליכם, על הקיבוץ, על מה שאתם אוהבים בדורות. אבל כל מה שאני מציע לא מוצא חן בעיניהם. די, די, הכל בסדר. אנחנו נעזור לך. אנחנו נעזור לו, נכון? מה אתה צריך? לדעת מה אתם אוהבים בדורות. זה הכל? אני לא מצליח לספר מה אתם אוהבים בדורות. יש רשימה מפה? עד לגבעת הרותם. רגע, אני רוצה להתחיל. קפטן של הפועל דורות בכדורגל לפני 50-60 שנה. זו הייתה תקופה מדהימה. מה שאהבתי זה את העבר המפואר בכדורגל, בספורט ובשחייה. אני אוהב בקיבוץ דורות את המתקנים המדליקים. אנחנו אוהבות בקיבוץ דורות את הבריכה והחגים. אנחנו אוהבים בקיבוץ דורות את כל הפעילויות של התרבות. אני אוהבת בקיבוץ דורות לטייל בשבילים. ללכת לבריכה בקיץ. אני היום אוהבת בדורות את היחס המאוד מיוחד, חם ואוהד לאוכלוסייה הבוגרת. דורות זה הבית. דורות בשבילי זה הרגשת ביטחון. אני אוהבת בדורות שדואגים למבוגרים בשכבה שלנו. מאז ההפרטה אני מאוד אוהב את המצב פה. אני אוהב שמתאפשר לי לצייר ולעשות את מה שאני אוהב. דורות היא הבית שלי. כאן נולדתי מחדש. גם בשבילי. דורות זה מפעל חיים שלנו, שלי ושל דן זל. אני אוהבת את הקיבוץ בגלל אנשים טובים. אני מאוד מאוד מעריכה את רווחה. גידלתי פה משפחה, ועכשיו אני בת 94. זה הבית שלי. אני אוהבת את ההרגשה לחזור הביתה מנסיעה, להגיע לשער הצהוב של הקיבוץ ולהרגיש, הנה, הגעתי הביתה. בשבילנו דורות. קיבוץ יפה. בשבילי דורות זה משפחה, נכדים, עבודה, בריכה וכל השאר. בשבילי דורות זה משפחה, אבל לא רק המשפחה הענפה והביולוגית שלי, אלא גם הבני כיתה, השכנות, השכנים, החברות הטובות. זה משפחה.
בשבילי דורות זה חברים. ומשפחה. אנחנו אוהבים בדורות את שכונת הרותם, את הסינגל, את הטבע, המשפחה והחברים. בדורות אני אוהבת את הבית והאהבה. בדורות אני אוהבת את החגים והשמחה. בדורות אני אוהבת את החברות ואת המשפחה. בדורות אני אוהבת את החברים והחברות. בדורות אני אוהבת את הבריכה ואת הספרייה. אני אוהבת בדורות את החברות. אני אוהבת בדורות את הטבע. אני אוהבת בדורות לשחק עם החברות. אני אוהבת בדורות את הטבע ואת התחושה שכולם דודים ודודות שלי. מאז שהגעתי הנה כמתנדבת, התאהבתי בקיבוץ ולא התחרטתי עד עצם היום הזה. אני אוהבת את הבריכה ואת גן השעשועים כי אפשר ליהנות עם חברים שם. אני אוהבת בדורות את השתנות הנוף לפי כל עונות השנה. אני אוהב את האנשים, אני אוהב את הנוף. אני אוהב את החיים, אני אוהב את המרחבים. אני אוהב מאוד את ארומת השום שיש בבקרים בתקופות שונות בשנה. מה שאני אוהב בדורות זה יחסי האנוש הטובים שיש בקיבוץ. דורות בשבילי זה הבית שבו נולדתי, בו גדלתי, התבגרתי, הקמתי את משפחתי. אני אוהבת בדורות את הנוף האנושי ואת הטבע שמסביב. והמקום שלו אני תמיד אוהבת לחזור. המקום שאני אוהבת בדורות זה את הבתי ילדים. הדבר שאני הכי אוהבת בקיבוץ הוא המשפחה, החברים והילדים שנמצאים פה. הדבר שאני הכי אוהב בקיבוץ זה הביחד. אני אוהבת בקיבוץ את הפעילות הקהילתיות. ואני אוהבת את החגים בקיבוץ. אני אוהבת את החברות שלי בדורות. ואני אוהבת מאוד את המרחבים בדורות. לפגוש את המייסדים והמלווים שלהם בצעידתם היומית. העולם שלי הוא כאן, ביתי ומשפחתי. אני אוהבת בדורות את אולם המופעים העתיק שמפיח בנו רוח צעירה. מה אני אוהב בדורות? הרבה דברים. אבל אחד הדברים הכי שאני אוהב זה השיתוף הפעולה בין שני המגזרים והחיבוק החם שאנחנו תמיד מקבלים מהקהילה. אנחנו אוהבים אני אוהב בדורות את כל מה שאני לא אוהב, ונהפוך הוא. אני אוהבת בדורות את הקיים בין הצעירים והוותיקים. ואני אוהבת בדורות ששעה זה שעה. בשבילי דורות היא לדורי דורות. דורות זה כיף. בשבילי דורות זה לב. אני הכי אוהבת את הזיכרונות על המאמץ המשותף להגשים את האידיאולוגיה אם אפשר בהתחשבות במגבלות אנושיות, את הענווה, את הביחד, המבט היה לעתיד. כיום המבט הוא רק דרך החור של הגרוש, וככזה הוא גם גודלו. הכל כסף, כסף, כסף. רק הזיכרונות לרע ולטוב. מה אני אוהב בדורות? כלום או את הכל. Balance, tumble, zalal, mich.
שלו קם קלאק גומר ברמבם מד בדמן בבילן שנדן גג המזל הסרטן נתן בטמטם היי! שאגד קרב ביער קליטר זן הג'ונגל מתעורר כל החיות רוצות אדם חמה ברנש מי חבש לכפר פלש קלי די מר נרקי את הדג ואת הנחוש תורי נעלם ליבי נרגש אומה נפשי לקראת מפגש תורי נעלם ליבי נרגש אומה נפשי לקראת מפגש